ממש כמו החגים המגיעים בכל שנה, כך גם הסוגיה השנויה במחלוקת של הארכת שעון הקיץ, או לחילופין קיצור שעון החורף. פשוט מאוד, האם בין 5-6 אחר הצהריים יהיה אור או שיהיה חושך? זה כל העניין, אתה לא צריך להיות מומחה, אתה צריך לשאול האם בין 5-6 יותר טוב שיהיה אור או שיותר טוב שיהיה חושך. לנהגים בכבישים, לילדים שמשחקים, לאנשים שעובדים במקומות העבודה, בחנויות, לכולם. השאלה הפשוטה הזו מלווה את הכנסות האחרונות בלא פתרון. לפני יותר משנה הודיע שר הפנים אלי ישי כי יאמץ במלואן את המלצות הוועדה המיוחדת שהקים, וחישון הקיץ יוארך מתוקף חוק עד ה-1 באוקטובר ללא תלות במועד החגים. כוונתי להעביר את החוק, לאשר את החוק עוד במושב הזה על מנת שהתחלופה של השעון יהיה בראשון לאוקטובר. בשיאו של מאבק ציבורי אז הבטיח אלי ישי שהסאגה סוף סוף תגיע לסיומה. ומה מאז? סימבולי משהו, אבל אין חדש תחת השמש. אני חושבת שזה ביזיון אמיתי, כל מה שקורה עם שעון הקיץ. כבר הייתה החלטה, היה סיכום, רצו לקדם את הדברים. לא קביל ולא נראה לי סביר שחוק הזה צריך לעמוד שנה בוועדה. חוק הזה ברור שהוא חוק פוליטי והוא נותן כוח, ולכן כל ניסיון למתוח אותו, למשוך אותו, מריח לא טוב. מאז סוף חודש פברואר לא קיימה ועדת הפנים של הכנסת בראשותו של חבר הכנסת אמנון כהן משס, ולו דיון אחד בנושא הערכת שעון הקיץ. הסיבה לא ברורה, לבטח לא לחילונים, אבל גם הציבור הדתי מרים גבה. אם אתה מתחיל את הצום שעה מאוחר, אתה גומר אותו גם שעה מאוחר. אם אתה מתחיל אותו שעה מוקדם, אתה גומר אותו גם שעה מוקדם. זה אולי בתחום חקר הפסיכולוגיה, ובחקר המאבקים המיותרים, שרק גרמו לכך שציבורים רחבים כבר מעשו ומועשים לצערנו בדת. יושב ראש ועדת הפנים טוען שבכוונתו לכנס את הוועדה עם חזרתה של הכנסת ולהעביר את החוק. כשהסיכויים לפיזורה של הכנסת די גבוהים, הסיכויים של ההבטחה הזו להתממש די נמוכים. אולי זוהי הסיבה שיוזם המאבק בכנסת כבר העדיף לעבור לכלים האינטרנטיים. כבר 3 שנים אנחנו נאבקים כדי לסיים את השטות הזאת, וכל פעם מחדש מוצאים איזה תירוץ ושולפים איזה דברים משונים. בריאיון שהעניק לכיכר השבת אמר היום אלי ישי כי בכוונתו לממש את המלצות הוועדה בחוק, אבל החשש של גורמים בכנסת וגם מחוץ עלה שמדובר במריחה נוספת. זו כבר לא שאלה של אנרגיה או חיסכון כלכליים, זו שאלה של כוח פוליטי. האמת היא שזה באמת אידיוטי, כי גם החרדים וגם הדתיים, אפילו הם כבר לא מבינים למה. הם מסבירים שאין איזה שום הצדקה, בטח לא סליחות, לאחרונה אמרו על אמהות שרוצות להשכיב ילדים, באמת הכל זה שטויות. בינתיים, כאמור, המאבק מתחדש גם ברשת. הנה כאן לדוגמה אלי ישי מוצא כשמש העמים והאזרח נמצא בחושך. רגע לפני יום הכיפורים, עושה רושם שללא מעט אנשים כאן בכנסת, בסוגיה הזו לפחות, יש סיבות רבות לחשבון נפש.